אנחנו ט"ו עמוד ב' במשנה. אנשי שכונת הגבעה הדרומית החליטו לנסוע למירון, אבל הם יצאו מאוחר מדי והיו פקקים בכביש, והם הצליחו להגיע עד אמצע, עד סוף, כמעט סוף הדרך, אבל למירון הם לא הגיעו. יש שם איזה בקעה כזאת יפה, עם נוף מדהים, איזשהו יישוב לא רחוק, והם שואלים אותנו בטלפון איך לעשות עירוב כזה אימפרוביזורי שאפשר בשבת לטלטל. שיירה שחנתה בבקעה והקיפוה כלי בהמה. נו, אנחנו ישר המלצנו להם שכיוון שהם נמצאים במקום שההגדרה המשפטית שלו זה קרמלית, אז תקיפו את זה במין היקף כזה, מין גדר כזה, שיכול באופן עקרוני להיות רשות היחיד. תיקחו את כל החפצים של הבהמות, חפצים גבוהים, ותסדרו אותם באופן כזה שיש לכם מרדעות ועוקפים, וביחד זה יהיה גדר. אבל אם לא היה, אז את כל החמורים גם חמורים טוב, ובלבד שיהיה גדר זה גבוה 10 טפחים, ולא יהיו פרצות יתרות על הבניין. טוב, אז גם אנחנו לא רוצים שיהיה פרצות מיותרות, הכוונה היא מותר שיהיה פרצות, אבל לא יתרות על הבניין. ועוד הערה אנחנו אומרים שהיא חשובה במיוחד, כל פרצה שהיא כ10 אמות מותרת. למה? מפני שהיא כפתח. יותר מכאן אסור. אז אפילו שעומד מרובה על הפרוץ, אבל אם הפרצה היא יותר מ10 אמות, כבר לא טוב. זה כבר לא, זה כבר לא פתח, זה כבר פרוץ, זה כבר פרצה. אז 3 תנאים מצטברים. אז זה פרצות מרובות על הבניין, הכוונה גם שזה יהיה... פרצות, הכוונה שזה יהיה פתוח מדי, זה לא טוב. ערכים יותר מעט. כן, אז... בואו נסביר את 3 התנאים המצטברים. תנאי מצטבר ראשון, שיהיה גובה 10 טפחים. תנאי מצטבר שני, שיהיה עומד מרובה על הפרוץ. וגם אם יהיה עומד מרובה על הפרוץ, נא לדאוג שלא יהיו פתחים יותר מ10 אמות. זה עושה בירות לבהמות. כמה מותר להוציא מהבאר ולרקת עד הבהמה? בתוך הפסים מותר לך. יפה, אז למה לא נוציא פה אותו... אין להם זוויות, זה צורה מסוימת, פה אין להם את זה, פה יש להם משהו אחר, הם רוצים להקיף את עצמנו מסביב, אז זאת הדרך שהם רוצים. אז זה מה שאנחנו רוצים לתת להם הוראות, כך אומרת המשנה. אומרת הגמרא, אז אמרת לי שאחד התנאים צריך להיות שהעומד מרובה על הפרוץ. מה קורה אם העומד יהיה בדיוק כמו הפרוץ? התמר פרוץ כעומד, נחלקו המוראים. רב פאפה אמר מותר, ורב הונא ברי דרב ישוע אמר אסור. רב פאפה אמר מותר, אחי הגמרי רחמנא למשה לא תפרוץ רובה. ההלכה, המחיצות והלכותיהם, הלכה למשה מסיני, כותב רש"י פה על המקום, למדנו את זה בדף ד', אז התכוון הקדוש ברוך הוא לומר למוישה רבינו, תשים עומד, ואל תפרוץ את רובה. רב הונא אומר בדיוק הפוך, הוא אמר לו. הוא אמר לו אסור אם זה מדויק, והקדוש ברוך הוא אמר למשה גדור את רובה. השאלה אם הוא אמר לו אל תפרוץ את רובה או גדור את רובה. אם נאמר שיש צורך לגדור את רובה, אז בדיוק זה לא טוב. אם הוא אמר לו אל תפרוץ את רובה, אז בדיוק זה לא נקרא רוב. אומרת הגמרא, במשנתנו למדנו ולא יהיו פרצות יתרות על הבניין, אם נראה היה ניצחת לרב פאפה, כבניין מותר. מלשון המשנה שלא יהיו פרצות יתרות על הבניין, אני למד שדווקא אם הן יתרות על הבניין יש בעיה, אבל אם זה שווה לו, זה לכאורה מותר. כך לכאורה משנתנו מוכיחה את רב פאפה. אומרת הגמרא, אולי לא זאת הכוונה, לא תימא כבניין מותר, אלא אימא, אם בניין יתר על הפרצה, אז מותר. אבל כבניין, שואלת הגמרא, אתה רוצה להגיד לי שאסור? אז למה כתוב במשנה, לא יהיו פרצות יתרות על הבניין? תכתוב, לא יהיו פרצות כבניין.
אין לי תשובה להגיד לך על השאלה הזאת, ונשארתי בקשיה, אבל זה לא ראיה ניצחת לרב פאפה, ולכן הגמרא מנסה מכיוונים נוספים לחפש מהי ההלכה. אז אם כן, השאלה שאנחנו כרגע מחפשים עליה תשובה, מה יהיה אם העומד שווה לפרוץ? אבל זה ברור, אם כתוב לא יהיה פרצות מרובות על הבניין, זה הוכחה ניצחת, למה זה לא הוכחה? כי יכול שהמשנה מדברת בלשון יותר ככה שתובן לנו, כתוב ולא יהיו פרצות יתרות על הבניין, ואם הייתי כותב... אם היה כותב לא יהיו פרצות כבניין, לא יודע אם הייתי מבין את עומק הדבר. יכול להיות שהייתי מתחיל... אולי פחות ויותר טוב. אז הייתי אומר, מה הייתי בעצם אומר? שאם זה שווה, זה לא טוב, כן? זה מה שאתה רוצה להוכיח לי. זה שלא אמרתי, סימן שזה כן טוב. ראייה ניצחת זה לא. זה ראייה, אבל זה לא ראייה ניצחת. מה? אז אם יש לך שווה, זה מותר. קשר. אז ככה הרב פאפה אומר באמת. מנסה הגמרא מכיוון נוסף, בואו קצת נלך למסכת סוכה. שם אנחנו רוצים שיהיה סכך כשר, אבל לפעמים קורה שבן אדם אין לו סכך כשר. או שהוא לא יודע, אז מה? הוא החליף את המיטות, שמעת היה פרסום מזרונים חדשים, החליף את המיטות. היה לו ארוכות המיטה, כיוון שיש לו חלומות בלילה, אז הוא יש לו מחלת ירח, והוא מטייל, טייל, אז הוא שם לעצמו ארוכות משני הצדדים של המיטה, שמתחיל טייל, זה יתפוס אותו, לא יוכל טייל. ארוכות המיטה האלה, עכשיו הוא החליף מיטה, אז פנוי לו. אמר, זה ממש נראה כמו סכך, שם את זה בתור סכך. הוא שם שיפודים ארוכים, זה בתור סכך. אמרו לו, רבל, זה כלים שעלולים לקבל תומה, והם ראויים לקבל תומה. מה אתה שם את זה בתור סכך? סכך צריך להיות פסולת, גורם ועקב, שאינו מקבל תומה, ואם זה, אתה שמת את זה, זה סכך פסול. טוב, אבל הוא לא שם רק את זה, והיה חללים בין הסכך הפסול לבין... זהו, היה חללים בתוך הארוכות האלה, בין הארוכות, בין אחת לשנייה. במקום הזה של החללים הוא שם סכך כשר. אומרת המשנה, שם בסוכות, המקרא סוכתו בשפודים או בארוכות המיטה, שהם כמו שאמרנו פסולים כי הם כלים שנגמרו מלאכתם וממילא הם מקבלים טומאה, אז אם יש רווח ביניהם כמו טעם כשרה, אם הוא סיכך על רווח שביניהם כמו טעם כשרה, מה כתוב פה? אם רווח ביניהם כמו טעם, משמע כשר כמו פסול, כבר כשר כמו רב פאפה. לכאורה, ראיה ניצחת פה לרב פאפה. אומרת הגמרא, גם פה זה לא ראיה ניצחת. למה לא עכשיו? אך במה יסכים כשנכנס ויוצא. תראה, כשכתוב כמו טעם, זה לא אומר על המילימטר. זה אומר באופן עקרוני, זה אותו רווח, אבל... אתה יודע, יש אפשרות, לו הייתי לוקח עכשיו סכך כשר, על המילימטר זה היה לי קשה להכניס את אותה כמות שיש לי סכך פסול. כי תיקח ארון ברוחב מטר, קשה לך לדחוף אותו לשידה בעומק ברוחב מטר. כי זה לא הולך, זה בדיוק אותה מידה. צריך מילימטר פה, מילימטר פה, כדי שיוכל להיכנס. גם פה זאת הכוונה. ששמתי לך ברווח סכך, נכון כמותם, אני מסכים כמותם, בשביל שיהיה הרווח של ה... או הרוחב של הסכך הכשר, כמו הרוחב של הסכך הפסול, אני צריך שהרקע, שהמקום בשביל לטמון את זה, יהיה גדול במילימטר פה, מילימטר שם, אפילו חצי מילימטר. הנה כבר יש לי מצב שהמקום לסכך הכשר הוא יותר מהפסול. לכן מהמשנה בסוכה אל תביא לי ראייה. אני לא... אתה צודק, רק הניסיון ראייה מהלשון. מהלשון זה לא ראייה. אומרת הגמרא, והיה אפשר לצמצם. ופה אני הולך לשיטת רש"י. כן, מה? אם המשנה כותבת, אז היא כותבת כמו שאמר מקודם על המשנה שלנו, מה אתה מתחיל ככה עם האצבע? תוריד את האצבע ותדבר מה שכתוב, נכון, זה השאלה. רבינו חננאל הלך דווקא לכיוון הפוך ואמר, הוא גרס פה ואי אפשר לצמצם. דווקא אתה רואה, התפיסה שלו הייתה הפוכה, ממילא קושייה על רב פאפה, אבל בוא נלך לרש"י. בוא נלך לרש"י. אמר רב עמי במעדיף.
תראה, באופן רגיל, בהבנת המשנה שם, אני מבין, מה זה, מה, מה זה במעדיף? אז הפשט הוא שאני שם את, את השכח הקשר, אני שם, שם יותר מאשר שכח פסול. אז ממילא, כיוון שאני שם יותר, ואני שם אולי כמה שכבות אפילו, אז ממילא זה נוצר מצב כזה שבכל מצב יהיה לי יותר שכח קשר מאשר שכח פסול. זאת אומרת, אם יש שכח, אם יש כמות כזאת כמותם, כשרה, אז הכוונה היא בכל מצב שהם... אף פעם זה לא בדיוק אותה כמות, ממילא אני תמיד שם שכח כשר או תוספת. אבל אם הכוונה הייתה לזה, היו עומדים תשים עושה. זה לא נראה ככה. זה אין לך עושה. אני אעשה את זה פה פעלותות. אחד שהולך ליישם את זה כמו שהוא, אז כלשונו, אז הוא עושה שווה ושווה. אני לא יכול להגיד לך שאתה לא צודק, וגם לא לך, כי תוספות שואל, ותימא, דאין זה סוגיית השס, זה משנה במעדיף ולא חושש על קושייתו. מה, אתה בורח מהשאלה? זה תוספות שואל, מה שאתה שואל ואתה שואל. זה בעצם, מה אתה מתרץ לי? שמה שכתוב זה לא כתוב? תראה איך שתוספות אומר. תימא, אין זה סוגיית השס, זה משנה במעדיף ולא חושש על קושייתו. כאילו ברחת מהשאלה, המצאת משהו חדש, למרות שזה כתוב, זה כאילו כתוב משהו אחר. איזה מין צורה זאת, זה תוספות שואל. לכן תוספות גורס אחרת, תוספות גורס, כמו שאמרתי, אי אפשר. זה טעות בגרסה. אז מה שאתם אומרים נכון, אבל ככה רש"י וככה רבנו חננאל. לא ניכנס לעצות. אבל על העירוב... אז בסדר. כי אתה עשית אותו. אז מה? אני שואל אותך... אתה יכול פשוט לצאת את השם. כן, אבל אני שואל אותך, ומה יעדים? מה? ומה יעדים? הרי מדובר פה שהוא לקח כל מיני חפצים אימפרוביזוריים, השאלה מה יעדים? רבה אמר... אמרנו, זה קשיא, אבל לא טיופתא. רבה אמר... אם היו נותנים ערב, נותנו שתי. ואם שתי נותנו ערב, זאת כוונת הסוגיה שם. אז באופן כזה, השכח כשר, כשר הוא מרובה. בואו תראו את, את הציור, איך שציירו את זה פה. יש פה ציורים בציור 115, אז ברגע שאדם נותן כזה צורה של שכח כשר, אז זה באמת, הוא מיצה את עצמו. למה? כי גם השתי שיושב על הערב, אז הוא בעצם נוגע גם בפסול מצד זה וגם בפסול מצד זה, הוא בולט עוד קצת אפילו. ממילא יש לך יותר שכח כשר משכח פסול, כי אחרת זה לא היה עומד. זה בעצם הרעיון. הוא כבר עשה את זה, ועדיין אנחנו רואים אותו. וכיוון שהוא עשה את זה, אז מה יש פה יותר קשר, ולכן זה קשר. לכן שם זה קשר, אחרת לא אומר. אז בעצם התשובה של הגמרא זה, זה שהמשנה שם מתכוון שהוא נותן את זה בצורה של שתי, ממילא זה קצת יותר. טוב, ננסה משהו אחר. תשמע... כן, זה אותו רעיון בעצם. תשמע, בוא ננסה להביא ראיה לרבונה. שיירה שחנתה בביקה וכיפוה בגמלים והוקפות, זה הגמלים שלך שהקפת לי את השיירה. אז הוא, כן, זאת הייתה הצעה להקיף שם בגמלים, והוקפים, בעוויתים, זה הקרים שמתחת להוקה, ובשליפים, בקנים, בקולחות, מטלטלים בתוכה, ובלבד שלא יהיה בין גמל לגמל כמלוא גמל. מה כתוב פה? מטלטלים בתוכה, אבל אם זה יהיה בדיוק 50-50, לא טוב. הנה, אני רבונה, אמרתי לא טוב, וככה לכאורה כתוב בברייתא. ובין הוקף להוקף, כי אם לא הוקף, ובין אבית לאבית, כי אם לא אבית, לא טוב ככה. הנה, אתה רואה שעומד שווה לפרוץ, לא טוב. לכאורה, ראיה לרבונה. אומרת הגמרא, לא ראיה, הכנה מכשנכנס ויוצא. הרי בשביל שזה ייכנס בצורה קלה, צריך שבקבלה, בבית קיבול, יהיה עוד מילימטר אחד יותר. מנסה הגמרא ללכת בכלל לכיוון אחר, תוספתא בכלאיים. פה נעשה הקדמה קטנה, שבכלאיים, אם יש לך כרם, אתה רוצה לשתול, לזרוע שדה, טוב, בסדר, אבל זה כלאיים, תשים גדר או תרחיק. עכשיו, אין לי, לא כדאי לי להרחיק, כיוון שזה לוקח לי את המטרים, אז אני שמתי גדר. השאלה איזה גדר, גם גדר עולה כסף, אנשים לא היה להם כסף. אז בואו ננסה לשים גדר כזאת שאני אוכל להסתדר. יש פה מספיק למתוח משהו, אז בואו נראה מה אנחנו באמת מבקשים שאתה תעשה. ופה אני הולך על כמה עניינים. קודם כל אני בוחן את צורת הגדר. ואחר כך אני רוצה לומר שגם אם אני אגיד שהגדר לא טובה, אבל אם אני אשים צלע של ארבעה טפחים ויותר,
אז כנגד הצלע של הארבעה טפחים מותר לי לזרוע. זאת אומרת כך, אני קודם כל לבחון אם יש פה גדר, לפי הסיפורים שאני אספר, אומרת המשנה, אבל אני מודיע לך מראש שגם אם אני לא אצליח להגיע לגדר הלכתית, ואתם לא תסכימו איתי שזאת גדר, אז לא יצויר שיהיה לי צלע של ארבעה טפחים ויותר, ארבעה טפחים זה מספיק חשיבות כדי שזה יפריד בזרעים שאני אשתול כנגד הצלע הזאת, שזה יהיה לא כליים, זה בסדר. עכשיו בואו נראה את הסיפורים. שלושה סיפורים נתחיל בהם. נמצאת, אתה אומר שלוש מידות במחיצות, הכוונה מחיצות שעשויות קנים. אז בואו נראה, מחיצות שעשויות קנים, או מחיצה מחתיכה אחת עם פרצות, כלשהו פחות משלושה, צריך שלא יהיה בין זה לזה שלושה, כדי שלא יזדקר הגדי בבת ראש. סיפור ראשון, זה מחיצת הקנים, אנחנו כבר מכירים אותה. זאת אומרת, לקחתי קנים דקים, הלכתי ופצלחתי בעצמי קנים דקים, הקנים האלה יש להם גובה 10 טפחים והם דקים מאוד, כל 2.9 טפחים שמתי קנה. בשקלול המוחלט ברור לי שהפרוץ מרובה על העומד, אבל לא אכפת לי. למה לא אכפת לי? הלכה למשה מסיני לבוד, סגרתי פה מחיצה הלכתית כשרה למהדרין. יבואו כל הרבנים, יגידו מתוק מדבש, זהו. אז הנה מחיצה הלכתית טובה. באמת במצב הזה הכל טוב. למה אני לא רוצה שלושה טפחים? אני לא רוצה שגדיים יתחילו לעבור לי שם, אז כיוון שיש לי פה לבוד, אפילו שהפרוץ מרובה על העומד, קשר. כלשהו שלושה, היה לי קנים גדולים, אבל לא היה לי מספיק. או משלושה עד ארבעה, או שהיה לי קנים של שלושה, או שהיה לי קנים של שלושה עד ארבע, אבל לא ארבע. צריך שלא יהיה בין זה לזה כמילואו, כדי שלא יהיה פרוץ כעומד. ואם היה פרוץ מרובה על העומד, אף כנגד העומד אסור. עברית קלה. צורת המחיצה השנייה היא לא של לבוד, היא משהו חדש. אני רוצה לקחת פלטות, ואת הפלטות האלה לשים מסביב. דע לך, אם יש לך פלטות בגודל של שלושה, או שלושה פלוס עד ארבע, אז אם יש לך עומד מרובה על הפרוץ, כשר. אבל אם אין לך עומד מרובה על הפרוץ פסול, ולא רק פסול שם איפה שזה פרוץ, אלא גם איפה שזה עומד, כיוון שהמחיצה בעצמה היא לא ארבע, אז אדוני, גם כנגד המחיצה אסור לך לזרוע זרעים. זה המקרה השני. במקרה הראשון היה פרוץ מרובה על העומד, ובכל אופן הכשרתי, למה? כי הייתה לי מחיצה הלכתית, לבוד, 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 ככה כל הקנים. במקרה השני, למרות שהיה לי בעצם יותר קנים, והקנים היו יותר רחבים, אבל לא היה לי מספיק קנים מבחינת המספור כדי לשים לבוד בכל ההיקף, והיה לי פרוץ מרובה על העומד, אז כיוון שהקנים שלך היו רחבים משלוש עד ארבע, אז ממילא לבוד זה לא היה, כי היה לך הבדלים גדולים בין אחד לשני יותר משלוש, ומצד שני הגודל של הקנה היה פחות מארבע, אדוני, זה לא טוב בכלל, זה לא גדר, וגם זה לא צלע שלידה במולה אתה יכול לשתול זרעים, זה המקרה השני. אני שם פלטה, זה לא פחק ארבע. מותר לך לזרוע. מוסיפה המשנה מקרה שלישי. מקרה שלישי, כלשהו ארבעה טפחים, מארבעה עד עשר, הכוונה 10 אמות, צריך שלא יהיה בין זה לזה כמילואו, שלא יהיה פרוץ כעומד. ואם פרוץ כעומד, כנגד העומד מותר וכנגד הפרוץ אסור. אבל אם יש לך צלעות כאלה של ארבעה טפחים פלוס, ויש לך אומנם מרווחים גדולים, אבל מרווחים שהם לא עד 10 אמות, אז אם יש לך פרוץ כעומד הולך, אם יש לך יותר פרוץ לא הולך, אבל למרות שלא הולך, אבל מול הצלע שהיא ארבעה טפחים, מותר לך לזרוע. הנה לך שלושה מקרים, עכשיו בואו נראה מה כתוב שם כאפשרות נוספת. למעשה, כתובים פה את כל הווריאציות האפשריות, ועכשיו בא לי מקרה רביעי, שהגמרא מוסיפה אותה, ואומרת כך, היו שם קנים הדוקרנים, אנחנו כבר מכירים אותם מהסוגיות הקודמות,
שכאשר יש לי בעצם שני קנים שמעליהם יש לי איזה זמורה, מה שנקרא צורת הפתח, ועושה להם פעה מלמעלה, משני צידי הפרצה, אפילו ביותר מ-10 מותר, אמרנו שאפשר לסגור בצורת הפתח גם יותר מ-10 אמות. רק נוסיף ש... רק רגע, לפני שתשאל, אני כבר אומר שלעניין שבת, מצאנו בדף י' א', עמוד א' ועמוד ב', מחלוקת ריש לקיש ורבי יוחנן. מה קורה בין שני הדוקרנים, יש לי זמורה מלמעלה, ומדובר בפרצה שיותר מ-10 אמות, אבל יש לי פה צורת הפתח, גם שם כבר ציטטנו את המשנה הזאת בכיליים, ואמרנו שלכיליים זה טוב. אבל לשבת זאת מחלוקת. אנחנו הכרענו שזה טוב גם לשבת, כי כך שיטת ריש לקיש, אבל למעשה מצאנו מחלוקת ריש לקיש ורבי יוחנן. עכשיו. אבל אם הפרצה, אם הפתח הזה, יחד עם כל מה שתרוץ מסביב, הוא מרובה... לא, לא עושים יחד. עושים... גם כשזה מרובה... פשוט דבר, אתה... אם יש לך פרוץ מרובה על העומד, זה לא גדר, כן. גם אם זה כולל את הפתח. גם אם זה כולל את הפתח. אז זה לא יכול להיות. טוב, מדובר על משהו ענק. לא, מקודם אמרתי שיכול להיות שהפתח צריך להיות מקסימום 10. גם אם יהיה עומד מרובה על הפרוץ, אני לא מרשה לך לעשות פתח יותר מ-10 אמות. זה מה שאמרתי. עכשיו אני אומר שאם יש לך עומד מרובה על הפרוץ, כולל הפתח כמובן, גם טוב. בעזרת השם מוחרותיים, שם זה גדר של זווית, אמרנו שמעיקר דין תורה יש לזה תיקון של רשות היחיד בגלל הזוויות שזה עומד, צורה מיוחדת, זה צורה מיוחדת. ולמרות האמור זה צורה מיוחדת, גם כשהתחלתי היום בדוגמאות, אמרתי לך לבוד ששם יש הרבה יותר פרוץ מעומד, הקנים הם דקים מאוד, והפרצה היא גדולה מאוד, היא 2.9 טפחים בכל אחד מהקנים, שאם תעשה שקלול אז יש לך הרבה יותר פרצה מאשר עומד, ובכל אופן הכשרת את זה כאשר למהדרין. אז יש לך, וגם הביראות זה יהיה לך. לא, אמרתי שזה חייב חטאת. אמרנו שאם יזרוק מרשות הרבים לשם חייב חטאת, זה לא יהיה תקנת חכמים. תקנת חכמים זה להשאיר לך את אפשרות הטלטול בפנים, ולא להצריך אותך תקנות נוספות כמו שיש לך במבוא ובחצר וביתר העניינים. זה התיקון חכמים. שהשארתי את זה על עיקר דין תורה בגלל עולי הרגלים. אחרת אנחנו מעצמנו כחכמים, בגלל הפרוץ שאנשים פתאום מסתכלים, מאבדים את ההשתנות, איך יכול להיות דבר כזה, אז הייתי אומר שצריך אולי תיקונים נוספים, חכמים אמרו שלא צריך. לא בעצם זכות לך אני חושב, אם לבוא תמיד יהיה פרוץ מרובה. בדיוק, ואף על פי כן... אז אמרתי שיש... לא, אבל תמיד זה יהיה לבוא. תשובה... לא, לא תמיד זה יהיה לבוא. כי אם המרחק יהיה יותר משלוש, זה כבר לא לבוא. ופה נתתי לך פתרון גם... זה גובה. לעזוב את הגובה. מדבר על המרחק, לא עזוב אותי עכשיו עם גובה. בואו נלך למרחק. במרחקים אמרתי לך עכשיו, יש לך מרחקים של אמה. אמה זה פי שתיים מלבוד. יש לך אמה, אין ספק זה לא לבוד. נו, עכשיו תמשיך איתי הלאה. אם יש לך עומד מרובה על הפרוץ במרווחים האלה של אמה, קשר למהדרין. אז יש עוד תנאי מצטבר בה. שמה? שמה, שזה לא, שזה יהיה פחות, שזה יהיה יותר משלוש טפחים. אם זה לבוד, לא אכפת לי שזה פרוץ. אם זה פרוץ... לא, זה תנאי מצטבר, זאת אומרת, אם זה יהיה זה פחות... זה תנאי חילופי. תנאי חילופי, אני מסכים, תנאי חילופי. חילופי, זה או זה או זה. כל המחיצות מכאלה קלים עומדים, בתנאי שלא יהיה ביניהם יותר משלושה ספחים. ואז אפילו שהפרוץ עומד על המרובה, גם טוב. ולא משנה מה עובי הקנה. ולא משנה מה עובי הקנה. נתתי פה כמה דוגמאות לחילופי, שבהם הכשרתי את כל הגדר, וכל אחד זה עולם אחר. אבל שלושתם מובילים לתוצאה שהגדר הזאת קשרה. זה יכול להצטבר שגם... יכול להיות שעדיין בין הקנים יהיו יותר משלושה פתחים, אבל שזה לא יהיה מרובה על הפרוץ? זה שאלה נכונה, או שהיום נתחיל או מחר. זו שאלה שאנחנו נשאל בעזרת השם, מחר נדבר על זה. אומרת הגמרא, אז אם כן, נחזור למשנה בכליים. מה אמרה לי המשנה בכליים? תראה את הלשון שם, קטני, מי הרי שם משלוש עד ארבע, ובלבד שלא יהיה בין זה לזה כמילואו, משמע שפרוץ כעומד פסול בטיוב תדיר אף פאפה. כתוב במפורש, בלבד שלא יהיה בין זה לזה כמילואו. אז ממש לשון שהיא נגד רב פאפה, שרב פאפה אמר כשר ופה כתוב פסול, ולכאורה זאת קושייה חזקה נגד רב פאפה.
אומר לך רב פאפה, כבר תרסת את רבונה מקודם על כל מיני סגנונות לשון שכאלה, גם אני מתרס שמילואו הכוונה נכנס ויוצא. זה כמעט, אבל זה לא ממש, אז ממילא נכנס ויוצא, זה ממילא קצת טיפונת יותר, ולכן על זה נאמר פסול ולא על שווה. מה הקשר של מילאי ושבת כאשר פה ושבת מדובר על היקר, והקהילה אם זה עניין של רותה של הקרבה של הסוגים של... כאן מדובר במחיצה ולא בהיקר. הקורה במבוי היקר. כאן מדובר במחיצה כדי לתת לזה הגדרה של רשות היחיד. זה היה קרמלית, היינו בבקעה, לא ידענו מה לעשות, הגענו פה בטיול, אני צריך שזה יהיה רשות היחיד, לא קרמלית, זה לא היקר, זה ממש מחיצה. ואותו דבר בקהיליים, אני צריך מחיצה כדי שיהיה לי מחיצה שאני אוכל להבדיל בין השדות. לא, בקהיליים משתמשים במחיצה בתור ייצור שטח, אתה יכול להתקרב בין השדות, אז יש... מרשה לעצמי להתקרב, אותו דבר בשבת, אני קבעתי שזה רשות היחיד. אומרת הגמרא הכינה ממסתברא כמו שרפה פטרץ ודקטנים היה פרוץ מרובה על העומד אז אף כנגד העומד אסור כעומד משמע שמותר שמע מינה אז רפה פה אפילו מוכיח את השיטה שלו מהמילים במשנה בכל אופן אם זה ככה אז זה קושייה על רבונה אומר לך רבונה ולטעמך אם אתה אומר שזה קושייה עליי אז הברייתא מכשירה פרוץ כעומד עם הסיפא, אז מה כתוב בסיפא אם היה עומד מרובה על הפרוץ אף כנגד הפרוץ מותר? משמע שאם הוא היה העומד כפרוץ משמע שאסור, אז לכאורה יוצא מצב שהסיפא קשה לרפא ברישא קשה לרבונה ברידי רב יהושע. אומרת הגמרא הסיפא לא קשה כי היידה דתנא רישא פרוץ מרובה על העומד, הצטרכתי לנקוט גם בסיפא אותה לשון. זה לא שבסיפא התכוונתי בדווקא לנקוט את הלשון הזו. הרישה שאני נקטתי הייתי צריך ללמד אותך את הדין של פרוץ מרובה כדי להשמיע שכמילואו, שמה שכתוב מלואו הכוונה לא כפשוטו, אלא הכוונה נכנס ויוצא. והסיפה היא אגב הרישה, כך נקטתי אותו לשון. והרישה לרבונה אותו כיוון, היידה דבאי למיתנא סיפא עומד מרובה על הפרוץ, אז תנא רישה פרוץ מרובה על העומד. ובסיפה הייתי צריך לנקוט שעומד מרובה כדי להשמיע שדווקא אז מותר ופרוץ. כעומד אסור, ולכן גם נקטתי ברש אותו לשון. אבל בקהילה אם יהיה מותר לרבונה בטח, גם אם יש שלוש... אם יש לך... אם התוצאה היא שיש לך עומד מרובה, התשובה היא כן. כי יש לך גדר רעיונית מלאה. אתה רואה פה פרצה? לא מעניין, אני לא רואה את הפרצה. למה הוא צריך את ההיקר הזה? אני קורא לזה פתח. לא, זה פתח. איזה פתח אמרנו אם יש מיטה ומיטה? כל פתח הוא יהיה פתח. כל פתח ש... כן, זה פתח, אם הוא לא עשר אמות. אם הוא לא עשר... כמו מבוי. יהיה כך. מבוי זה בעיה של שבת היקר. ועדיין, היה פה עניין של היקר. לא דיברנו על היקר. זה תקנת חכמים שאנשים התבלבלו ברשות הרבים. זה לא שייך לעניין של הקהילה. זה מדהים הקלות הזאת, הקולה הזאת שם. כשאתם מתקרב, אם אנחנו יודעים את זה בצורת פתע, בסדר? להתקרב עם הקהיליים, כי זה גדר, אז גדר, זה בסדר. כשהרב אמר בקעה, הכוונה היא מכלל. לא, בקעה זה רב דווקא כזה דבר. בקעה הכוונה שדות, משהו פתוח כזה. אני מצייר לעצמי את השטחים הריקים של יד מירון שם עם העצים ו... לא, כלומר, אם אני מדבר על הר... הר, אמרנו שזה כבר רשות היחיד, יכול להיות בגלל זה תל המתלקט, לכן אמרתי בקעה. בקעה היא קרמלית. והר יכול להיות הרבה פעמים רשות היחיד. כי יש לו את הדפנות מסביב, אז יכול להיות שזה עולה עד השמיים. לא דסיק. אומרת הגמרא, בישלמה, יש לי עוד שאלה. בישלמה לרב פאפה, שמתיר עומד כפרוץ משום אחי לא עריב לו. ברישה דיברתי על קנים עם מרחקים של פחות משלוש. אז לכן, אם אני אומר שמרחקים פחות משלוש, אני מבין. אבל... לרבונה דרב ישוע לירבינו ולתנינו כל שרוחב כל קנה שבא שהוא פחות משלושה ושלושה שלא יהיה בין זה לזה שלושה אז אני בעצם רוצה לומר שאם אתה אומר לי ששלושה אסור השלושה בעצם דינו כמו הפחות העיקר זה שלא יהיה מרווחים של שלושה אומרת הגמרא אין שום קשר בין המקרה הראשון למקרה השני המקרה הראשון עסק שהפרוץ מרובה רק אין לך בקיצה הלכתית בגלל הלבוד. המקרה השני עסק בפרוץ שהוא לא מרובה, וממילא בגלל שהעומד מרובה לכן נקטתי את הלשון הזאת. זה לא קשור המקרה השני למקרה הראשון, אי אפשר היה להרבב בין התחומים.
וההסבר בזה, משום דלא דם מפסול הדרישה לפסול הדרישה, פסול הדרישה כדי שלא יזדקר הגדי בבת אחת, הכוונה היא שלא יהיה לך גדיים בוקים, אז אני לא רוצה שיהיה לך שלושה צפחים, אחרת זה כבר לא לבוד. בפסול הדסייפה שלא יהיה פרוץ כעומד, כל הגן חיות יכול לעבור בפתח הזה. העיקר שלא יהיה לך פרוץ כעומד, העיקר שיהיה יותר עומד מאשר פרוץ. ולא אכפת לי שעוברים, זה לא דין בלבוד, זה דין בסגירה. ואם הסגירה יש לך יותר עומד, אז מה אכפת לי מי עובר שם? זה פתח, בפתח עוברים. זה היה קרמלית, זה לא היה דורייתא. לא, זה יכול להיות גם בדורייתא. ברשות היחיד. כן, אז מה השאלה? מה הספק? מה יש לך ספק? אני אומר, אם אני לא בודק בוודאות, אני בדקתי. או, זה צריך ממש לשאול על... טוב, בדרך כלל זה לא מגיע למצב של 50-50. בדרך כלל זה הרבה יותר או עומד או פרוץ. אני יודע מה שיש לי, רק אני שואל אותך, ומה יקרה אם? היום למשל, נפרץ פתאום היום, אז נגיד בגלל שזה קרמלית. מה השאלה אם זה קרמלית? זה יותר קל. עכשיו, אם נפרץ היום בשבת, אני לא מודע לזה, אני לא רואה כל העיר. אבל יש מקום מסוים שמפרץ פה פתח עכשיו גדול. אז מודיעים? מודיעים לאנשים? באמת מודיעים? השאלה אם אפשר להודיע לאנשים. אם אפשר, אפשר. טיינוס, מה אני יכול לעשות? אבל באופן עקרוני מודיעים. יש אנשים... זה אנוס אומר, עשיתי עבירה, אבל אני אנוס. זה אומר, אין עבירה בכלל. כן, זה אומר שעשיתי עבירה, כי אני פטור, כי אני אנוס. באמת מה קורה שהאירוע משתנה לשבת? מה זה משתנה? הרוח שלו. זזו הבעלי חיים. אז אין עירוב. אכלת בסוכה, אכל, בסדר. אכלת בסוכה, עכשיו אין סוכה. אז מה? יכול. יכול או נקרא? יכול? לא יודע אם הוא יכול. זה שאלה שעוד נדבר עליה. אומרת הגמרא, פחות משלושה, מה נראה בנני? דאמרי פחות משלושה אמרינן לבוד. שלושה לא אמרינן לבוד, אבל יש לי קושייה. בסייפה איך כתוב? כלשהו שלושה או משלושה עד ארבעה. לכאורה הסייפה מדברת כבר לפי שיטת רבן שמעון מגמליאל. אתה לרבן שמעון מגמליאל דאמר פחות מארבעה לבוד. היא רבנן משלושה עד ארבעה, שלושה וארבעה חדו. לפי רבנן זה עד שלושה. משלושה ועד ארבעה זה כבר היינו הך, זה כבר לא בסדר, זה כבר לא לבוד. אמר רבי, מדרש הרבנן, גם הספר רבנן. ומודו רבנן, דכל המשרא כנגדו. מה שהתכוונתי לומר זה שאיכא מקום ארבעה חשיב. היא לא, לא חשיב. מה שרבנן התכוונו לחלק זה, האם זה שלוש עד ארבע או ארבע. כמו שאנחנו אמרנו, יש פה שני עניינים. יש פה עניין של הגדר בכללותה. אם יש פה גדר, מותר לך לזרוע גם כנגד הפתח. אבל גם אם אין פה גדר, מותר לך כנגד הצלע, אבל בתנאי שהיא רחבה ארבע. וזה מה שרבנן הדגישו, שאם יש לך צלע שהיא רחבה ארבע, תזרע. אם אין לך שלוש עד ארבע, אני לא מרשה לך גם כנגד הצלע. זה מה שהבאי מסביר לי את הרישה. רב אומר לו, הרישה היא גם כן רבן שמעון בן גמליאל. כמו שהסיפא כך גם הרישה. וכי אמר רבן שמעון בן גמליאל אמרינן לבוד, ופה זה חידוש עצום, אני מילי למעלה. אתה יודע איפה הוא אמר לבוד? בקורה שם למעלה, שאתה צריך לשים קורה בסוף המבוי, והיא לא מגיעה עד הפתח השני, לא נורא. זה כמעט מגיע עד ארבעה טפחים, זה לבוד, זה הלכה למשה מסילת. אבל למטה או ברוחב, שהגדיים עוברים לך, זה לא נקרא לבוד. מה זה לבוד? לבוד זה שזה סתום, שבשכל שלך זה גם כן נראה סתום. אבל פה שאני רואה שהגן חיות עובר לי פה בפתח הזה, זה נקרא סתום? זה לא סתום, כולם עוברים שם, זה לא נקרא סתום. לכן גם אני, רבן שמעון בן גמליאל, מודה שאם זה יותר משלוש, זה לא נקרא לבוד. זה חידוש עצום להסביר פשט ברבן שמעון בן גמליאל, זה רב. שאמרו שהוא סובר, אבל הוא סובר את זה רק במקום שלא עוברים שם. אז כלפי המחיצה למעלה, הקורה למעלה, זה נכון. אומרים שההלכה למשה מסיני עכשיו היא בין שלוש לארבע? לפי רבן שמעון בן גמליאל, כשאני אומר ארבע, אני אומר ארבע, אז אני מתכוון לומר שההלכה למשה גילתה ארבע רק במקום שאין גדיים בוקים והולכים. שם יש סברה חדשה, אם יש גדיים בוקים, אז ההלכה למשה לא גילתה. גדיים בוקים והולכים זה גם לרוחב וגם לגובה? גם לרוחב וגם לרצפה. למחיצה התלויה עם הרצפה מלמטה. כן, לגובה שמהרצפה. כן, ורק לא למעלה. למעלה זה כן לבוד, ולמטה זה לא לבוד. איפה שעוברים זה לא לבוד. ככה רבה למד פשט.
אבל למטה, אבל כמחיצה, שהגדיים בוקים במילה, זה לא אמורים ללבוד. מנסה הגמרא בעניין מחיצה שרוחב הפרוט שווה לרוחב העומד, ראייה נוספת. פנות הללו שמקיפות שטח מסוים שרובם פתחים וחלונות, גם את זה כבר למדנו. מה ידין? בן אדם אין לו איך להקיף את הקרמלית הזאת, ראינו בדף י' א', אז הוא שם שם כל מיני חלונות ודברים כאלה שהם די פתוחים. אבל זה ביחד, אני חושב שהצלחתי להגיע עומד מרובה על הפרוץ. אז כתוב שם, תפנות הללו שרובם פתחים בחלונות, מותר, למה? כי עומד מרובה על הפרוץ. שאתה אומר, יש פה סתירה מיני ובי באותו משפט, תראה מה אמרת לי. אמרת לי רובם פתחים ואחר כך אמרת לי עומד מרובה. שרובם סלקדה איתך, משהו פה לא מסתדר, אלא שריבה בהם פתחים וחלונות מותר, ובלבד שיהיה עומד מרובה על הפרוץ. משמע, אם זה בדיוק אז אסור. לכאורה מכאן ראיה ניצחת נגד רב פאפה. תיופתא דרב פאפה שואל את רב פאפה. ואתה אומר, למרות שאמרתי לך תיופתא דרב פאפה, דה, כי ההלכה כרב פאפה. אולי איך זה עובד? תיוף תביא. אם משום דדאי כמתנית אם כבתי, כי הרי עשינו במשנה, זה הקשיה שלך מקודם, כתוב שם לא יהיו פרצות יתרות על הבניין. מה ששאלנו ושארנו את זה בקשיה, עכשיו אני בעצם אחרי הסיבוב, בעצם אין לי תשובה על רבונה, ולכן אני פוסק כמו רב פאפה, הכבניין מותר. אתם שאלתם אותי, זה כן ראייה, אני אומר לכם, זה בינתיים קשיה. אבל הגמרא אומרת, אם הקשיה הזאת, אני בסופו של דבר מכריע הלכתה כרב פאפה. כאן באה איתי המשנה למושגים חדשים. עד עכשיו למדנו שאם אתה עושה מחיצה של קנים, למרות שהפרוץ מרובה על העומד, לימדת אותי הלכה למשה מסיני שגורים לה לבוד, וממילא אם אתה עושה לכל האורך, הולך. עוד אמרת לי. אמרת לי, אם יש לך עומד מרובה על הפרוץ, גם הולך. ומה עם הפתחים? שום דבר, זה פתח. לא, עד עשר אמה. עד עשר אמה. עד עשר זה מחיצה, ומה שיש פרוץ זה פתח. אז עד עשר אמה זה בסדר. עכשיו אני שואל אותך שאלה. לא, פתח זה עד עשר אמה. מרחקים זה... אתה לא יכול לעשות כמה פתחים. יכול, אם יש לי עומד מרובה על הפרוץ בסך הכל, אני לא... אמרנו שני סוגים. או שאתה עושה את זה בתורת לבוד, או שאתה עושה עומד מרובה. אם זה עומד מרובה, זה בסדר. האם אפשר להגיד עומד מרובה גם ברוחב? לו יצויר, אני באתי היום, נהייתי כזה, יש אנשים כאלה מקוריים נקרא לזה, לא מוזרים, מקוריים. אז הוא בונה סוכה והוא שם חוטים כאלה, חוטים לרוחב של הסוכה. הוא לא שם כל שלושה טפחים כדי שלא תבוא אליו בטענות, כל שתיים וחצי טפחים, ארבעה חוטים הוא שם. והשכר גבוה ויפה, ויש שם כישוטים, שרשראות, יעברו כולם, יגידו לו, רבלה, שכחת לשים את הבדים? אני לא שם בדים. אז מה אתה אוכל בלי סוכה? זה כן סוכה. זה סוכה. לא צריך בדים, זה סוכה. ככה הוא בא אלינו ואומר. טוב. בסוכה, טוב. מי אמר שזה עובד תופס? עובד תופס, ככה הלכה. הלכה היא שזה נקרא סוכה הלכתית, ואם בסכך יש לך צילתו... מה אתה עושה במוטות האלה שעשה בסוכה של... זה הרעיון, הסוכות נחלים בירושלים. שום בדים. מרחק של פחות בשלושה טפחים, זה לפי ההלכה כשר. לא יודע אם זה גלת כושר, או כשר, כשר. כשר אבל לא, נראה לך. הנה הוא אומר לך שאנשים לא נראה להם, לא נראה להם. עכשיו תשמע, כשר, גמרנו כשר. די, כשר. מה? כשר בלי ספקות, גמרנו, יש לכם הכשר, כולם פה נתנו הכשר, גמרנו. זה ככה, זה הלכה. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אני, יש לי בד באורך 60 סנטימטר, ברוחב, הכוונה 60 סנטימטר. מצוין. ו-60 סנטימטר אני עכשיו עוטף את הסוכה לא מלמעלה, כדי שאל תגיד לי גדיים בוקים. מלמטה! מלמטה, אני שם מלמטה. רגע. עכשיו, כל הסוכה שלי זה 10 טפחים. כל הסוכה, איך אני יודע שהיא 10 טפחים? כי שמתי חוט. בגובה של 10 טפחים שמתי חוט. יש לי 4 טפחים בהפרש שבין ה-60 למטר.
ובאתי והתיישבתי בסוכה, מה עכשיו תגידו לי? אני אומר, עומד מרובה על הפרוץ. מה אתם אומרים? אבל אמרתי שני סוגים, רק... מי אמר שבסוכה? איימנית, רק רגע. לא דיברנו על זה. עוד פעם, מה? בשבת? זה מה שאנחנו יכולים להכיל את הרעשי. זה לסוכה דעשי. הוא עוד זז, הוא חזק. מי אמר שיש הבדל בין שוכב לעומד? זה לא עבוד עשי, זה לא עומד. זה לא גדר, זה מחישה. שני הלכות באותו דבר. רק רגע. אני רק רוצה לעשות עוד, אני אלך איתכם עכשיו עוד שאלה שלישית בשביל הטענה שלכם, שהיא בעצם לא כמין הטענה שלי, היא טענה שלישית שהיא חדשה למה שאני אומר, אבל אני לוקח את הטענה הזאת ומנסה לשכלל אותה קצת, עוד לחדד את הטענה שלי. אתם יודעים מה? יש לי 40 סנטימטר, יש לי בד, לא 60. רוחב. ועכשיו, בשביל להגיע לתוצאה של מטר, אני שם חוטים. אל תגידו לי 60-40, לא שמתי 60-40, 60 זה שאלה יותר קלה. לא הסכמתם איתי. עכשיו אני הולך איתכם בשביל לחדד את העניין עוד יותר. זה בעיה, אמרנו שזה מותר. לא, אבל יש לי רק חוטים בשביל 60 סנטימטר. על היתר יש לי 40 סנטימטר. הולך או לא הולך? איפה שמת את ה-60? את ה-60 למעלה. רגע, החוטים פחות משלושת פחים? כן, יש לי פה בד יוטה ככה, 40 סנטימטר. אם חוטים הסכמת, אז מה? אז מה הבעיה? לא צריך את החוט אפילו. לא, את החוט צריך. טוב. אומרת המשנה, לפני שאני עונה תשובות, בוא נראה את המשנה, אחר כך נענה תשובות. אומרת המשנה, מקיפים שלושה חבלים זה למעלה מזה וזה למעלה מזה, ובלבד שלא יהיו בין חבל לחבל שלושה טפחים. זה אתם מסכימים. זה הסוכה עם החבלים, בקושי אבל זה עובר. מינוס משהו. העיקר שיש לך חבל עבה, יש לך שלושה חבלים, זה תשעה טפחים, נגיד שהחבלים עבים יותר מטפח, ביחד יש לך גובה של 10 טפחים, כאשר למהדרין. כתוב בקיפין, לכתחילה כתוב, זה נפסק לא לך. זה חמתה מרובה על צילתה. עזוב חמתה, עכשיו אני רשות היחיד. אני לא... חמתה לא באה לסוכה, היא הולכת לפסח. עכשיו אנחנו... עכשיו נלך הלאה, שיעור חבלים ועובים יתר על טפח כדי שיהיה הכל 10 טפחים, תראו 118. יש גם ציור. בדיוק מה שאנחנו מדברים נראה כמו זירת קרב של התפקות. יש שם 10 טפחים גובה, 3 חוטים עבים, יש לך סוכה כשרה למהדרין. לא סוכה, רשות היחיד. גם סוכה, אבל גם רשות היחיד. הלאה. אבל בתוכה, במגע, אז אני מצד השש העשור, ליק לא מבין, אירוי, זה חלוטי גם זה. טוב, אגב זה שזה רשות היחיד לשבת, אתה אומר זה רשות היחיד, יש גמרא כזאת. בוא נלך הלאה. רגע, אבל אם זה נגיד סוכה, שבעצם הסך נמצא שני מטר מעל זה. אז מה זה כבר רובו פרוץ? העיקר שיש לך דופן כשרה, זה לא נקרא רובו פרוץ, זה לא אכפת לי מה ששתי מטר. העיקר זה שיש לך סוכה עד מטר כשרה. אם עד מטר כשר, גם אם הסכך יהיה עד 20 אמה, כשר. גם? שיעבור? לא משנה. למעלה לא אומרים. מה שחשוב זה למטה. יש לך דופן? גמרנו. אם למטה לא עוברים גדיים, אז בסדר. הלאה. אומרת המשנה, מהלך נוסף, מקיפים בקנים, ובלבד שלא יהיה בין קנה לחברו שלושה טפחים. אז יש פה מחיצה, אבל היא בסדר. יש פה אבל הסתייגות של רבי יהודה, אדוני, זה כל הפטנטים האלה, זה בשעת הדחק, שיירה, נמצאים, לא יודע איפה, סוף העולם, טוב. אבל אל תתחיל אצלך בבית ככה לעשות כאלה קונצים. זה רב יהודה, חכמים אומרים למה לא? כשר או לא כשר? אל תגיד לי פה חילוקים. אם זה כשר, כשר. חכמים אומרים לא דיברו בשיירה אלא בהווה. בדרך כלל בן אדם נורמלי שם כמו שצריך, אז המציאות היא פרקטית בשיירה. זה לא אומר שזה לא כשר. הלאה. כל מחיצה שאינה של שתי וערב אינה מחיצה דברי רבי יוסי ברבי יהודה, אנחנו כבר יודעים שזה לא נכון, חכמים אומרים אחד משני דברים, או שתי או ערב. עכשיו אני בא איתכם למה ששאלתי, אמר רב אמנונה, אמר רב,
הרי אמרו, זה סגנון לשון כזאת, כזיין עמוד בית, הרי אמרו עומד מרובה על הפרוס בשטיה ועומד. המשנה הקודמת הסכמתם איתי שברגע שיש לך עמודי שטי קורות כאלה רחבות, אבל אין לך מספיק, אבל יש לך יותר עומד, הסתדרתם איתי. עכשיו אני שואל, האם אומרים עומד מרובה על הפרוס על הרוחב, 60 ו-40? זאת השאלה של רב אמונה, היא לא שאלה שלי. עזוב את הלבוד, אמרתי שלבוד זה, אמרתי תנאים חילופיים, אמרתי על המחיצה תנאים חילופיים לא מצטברים. אמרתי או לבוד או עומד מרובה על הפרוץ, לקטנו שני דוגמאות. נפרדות, אותו דבר ברוחב, יש 60 ו-40. אל תגיד לי לבוד, 60 ו-40. אין לבוד ב-40. 41 יש לך, אתה יודע מה? 40 ריק, 40 ריק, מעל זה יש לך חוט, 40 ריק. מהי רב אמנונה, בערב מהי? האם אומרים מעומד מרובה על הפרוץ? אמר אביי, תשמע, בוא תשמע אותי, האם... מה השאלה? אין לכם מה השאלה. מסבירים הראשונים, השאלה היא כזאת. בלכי יכולתי להגיד שיש לך פרצה, קראתי לזה פתח. קראתי לזה פתח, אם זה לא 10 אמות זה פתח. בערב מה תקרא לזה? אם אתה שם את זה לארוך, איך תקרא לפרוץ? בשטי קראתי לפרוץ פתח. מה עכשיו? אין לי שם. לכן שואל רב אמנונה, האם זה באמת בגלל הפתח? אם תגיד דבר כזה, אתה אומר שאתה רואה את הגובה, אתה דרש את 10 שפחים בינימום, נכון? נכון. אז אם אתה אומר, אתה הולך גם ארוך, אבל פרוץ... חבל. שמתי חבל בשביל... אז זה מדינה לבוד עוד פעם. לא, שמתי חבל עם 40 סנטימטר. אז יש לך את המחיצה, היא 40 סנטימטר. אתה יודע מה? בשבילך, אני שמתי את זה מלמעלה. את הבד שמתי מלמעלה ויש למטה, ופה זה לא מדיני לבוד, מדיני עומד מרובה. בשט הסכמת, אולי תסכים גם פה. זה שואל רב אמנונה. טוב. כיוון שזו סוגיה מורכבת, אז בעזרת השם מחר נראה. זכר ברור.